אחרים. מה ההיגיון שלה לסבול? למה שהוא יסבול אותו מאחרים? לסבול, כי מי שאוהב לקבל בחינם לא אוהב להתאמץ בשביל להשיג דברים, כדי להשלים את הכיסאון שלך. נכון, ויכול להיות שיהיה לו חיים קלים, הוא לא יצטרך להתאמץ, ואז הוא ייהנה. אז במידה ואם באמת יש לו חיים קלים, שייתן לו את כל מה שהוא רוצה. נכון, נו, אז למה הבעיה בזה? אבל אם הוא יקבל את כל מה שהוא רוצה, איך הוא יודע שהוא קיים? מה? אם הוא יקבל את כל מה שהוא רוצה... בסדר, אז הוא יקבל חלק ממה שהוא רוצה והוא ייהנה, הוא עדיין יסבול קצת, אבל הוא ייהנה, אבל הוא יקבל את הרוב בקלות והוא יהיה לו בחינם, אה? לא, בסדר. נו. אז למה שמי שרוצה בחינם שיסבול יותר? למה? למה זה ככה? יש פרינציפ שאף אחד כנראה עוד לא הבין אותו. נו, מה אתה אומר? מה? משהו עם אהבה ללא תנאי. זה ברור שזה משהו עם איזה משהו. לא, מי שרוצה בחינם, אז הוא... הוא מצפה מהחיים או מכל דבר שיאהבו אותו ללא תנאים, ולא זה שהוא יחזיר. נו, זה יכול להיות שהוא יקבל את זה, לא? יכול להיות. אין בן אדם שחיים שלו יותר קלים, שהוא נולד עם אבא עשיר, ועם זה, ועם זה, והוא חכם, וזה, לא יכול להיות. כן, אבל הוא צריך להתמודד עם דברים אחרים. מה הקשר? עוד פחות. אתה יודע, פחות. ברגע שבל שהוא... הוא צריך להתמודד, מה זה משנה אם אני מתמודד עכשיו עם מחלת סרטן? בסדר, אבל פחות. מה לאכול איזה גבינה? אני יכול להגיד שזה אין בעיה, אבל בשבילו להבדיל בין הגבינה זה שומו שמיים, מה קרה? מה אני אעשה? אבל איך זה קשור לזה שאם הוא רוצה בחינם, שהוא סובל יותר? הוא מצפה לאהבה ללא תנאי מהחיים, מהכל, וזה שם, כל הזמן זה אהבה ללא תנאים. למה? בחיים אהבה תמיד זה עם תנאים. למה? מה, אין דברים שבאים לך בקלות בחיים? אתה אומר, וואלה, המציאות אוהבת אותי, ואני לא הייתי צריך להתאמץ, ובא לי בקלות. לפעמים, אבל תמיד זה מתאזן. מה מתאזן? הרבה דברים, גם אתה מתאבים אותם בקושי. מה? הרבה דברים. נכון, אבל תאורטית יכול להיות שיהיה הרבה דברים שבאים לך בקלות. אז גם בדברים האלה שבאים בקלות יש בעיה. כן, בעיה קטנה, אבל עדיין הם בקלות. תן לי את התשובה, בשביל מה שניתן את התשובה? כבר הסברתי אותה קודם. הסברת עכשיו? מה זה עכשיו? הסברנו אותה, רוח רוח הסברנו את התשובה הזאת. זה מה שהבנתי. כן, מה אתה אומר, אדוני? אני אומר ככה. אם הוא רוצה בחינם, יש שתי אפשרויות, או שיקבל כל הזמן בחינם, או שלא יקבל כל הזמן בחינם, נכון? נכון. עכשיו, ממנה עכשיו הוא יהיה בבעיה. למה? כי אם כל הזמן יקבל בחינה נגיד, הוא רוצה חינם כל הזמן יקבל חינה, אין בעיה, כי הוא כבר לא ירגיש את ה... ענה. לא ירגיש את הענה של הדבר. כי כמידת החסר, כך מידת המילוי. אם כל הזמן, כל דבר חינם, אז אם... מה פה הרווח פה? מה פה הכיף של החינה? זה אבל נכון לכל אחד שרוצה משהו. אלא מה, בפועל, מה שקורה, שלא תמיד, לא תמיד כל דבר מקבל חינם. נכון, אבל עדיין, יכול להיות שהוא יקבל הרבה בחינם, והוא יהיה מאוד שמח, לא? עכשיו, אם... התשובה כל כך פשוטה בשלושה משפטים או במשפט אחד, למה לסבך את זה? נו, תסביר, תמשיך, תסביר. רגע, בהיבט החיצוני, מבחינה חיצונית, תלוי, אם רוב הפעמים, כלומר, מה יקרה רוב הפעמים? אם רוב הפעמים יקבל חינם, מאות הפעמים יקבל בתשלום, אז הוא יהיה מרוצה. אז יהיה מרוצה, אבל אם יהיה הפוך, אז יהיה פחות מרוצה. אז למה מחויב שהוא יסבור? ביחס למי שרוצה, נגיד, ביחס למי שרוצה לקבל בתשלום ולא דווקא חינם, אז מי שרוצה בתשלום ולא דווקא בחינם, אז מתי, כל המקרים של חינם לא יסבול מי. כל המקרים של התשלום, החינם... לא נכון, במקרים של החינם הוא יסבול מי. למה לא? לא, אם הוא רוצה דווקא בתשלום. נכון. אז אני אומר, מי שלא רוצה דווקא בתשלום יסבול יותר. אתה אומר, יש את ההוא שרוצה בחינם, לעומת ההוא שמוכן לשלם. כן. יפה, אתה אומר, ההוא שמוכן לשלם, יש לו טווח יותר גדול, הוא אומר, אני רוצה רק בחינם. הוא אומר, אני מוכן לקבל בחינם, אבל מוכן גם לשלם, נכון? כן. יפה, לא, אני לא מדבר על ההוא שמוכן לשלם, אני מדבר על ההוא שאם אתה לא אומר, אני חייב לשלם, אם אני לא משלם, אני מרגיש רע,
יש תורים שחייב לשלם, שאומר אני חייב לשלם, אבל אני לא משלם, אני מרגיש שרע, אני לא מוכן לקבל דברים בלי לשלם. רק הוא יסבול פחות, כל השאר יסבלו יותר. מי שאומר אני מוכן לשלם, בסוף זה גם כן יסבול. כמו שהוא אומר הכל לטובה, הכל לטובה, זה הכל לטובה. יסבול גם כן. נו, מה השכל שבדבר? הייתי בטוח שנעבור להפך פעם. שכל הזמן תחושה שמנגיע לו. אם הוא מקבל... אבל לפעמים, אבל לפעמים, אתה לא אומר, חושב שבלכן, יש דברים. אבל למה שיהיה לו רע יותר? אין בעיה. יהיה לו רע יותר מזה שהוא מקבל בחינם? לא. במציאות באופן כללי חייב להיות שיהיה לו רע יותר. אתה רואה שני אנשים, אחד הוא חוצה בחינם, אחד לא. יש אחד שאומר איפה משלמים, יש אחד שאומר איך אפשר לקבל הנחה. ההוא של איפה משלמים... נראה לי, הבנתי את הרעיון. זה שמקבל בחינם, כי הוא רוצה לקבל בחינם, אז כל דבר אחר שהוא לא יקבל בחינם, יהיה בשבילו מאמץ עדיף. ההוא שאומר איפה משלמים, כל דבר שהוא יקבל בחינם, יהיה לו רע מאוד. לא, הוא שמחפש לשלם, תקשיב. אתה מכיר את האנשים האלה שאתה בא לעזור לו ואומר לך, אני לא רוצה טובה, אני רוצה לשלם? כן, הוא לא רוצה חייב. בדיוק, יפה, יפה. בן אדם כזה, אם אתה נותן לו בחינם, הוא מרגיש רע. יפה, אז בן אדם כזה הולך ברחוב, הוא מקבל משהו בחינם, מרגיש עם זה רע. אז הוא מרגיש רע מה שמשלם, הוא מרגיש רע מה בחינם. אתה אומר בחינם שהוא מהרוח, איזה... אם אתה צריך לגלות את המשלים. מה? רגע, ואתה אומר שהבחינה סובל יותר? מה? אתה אומר שהבחינה סובל יותר? כן. שני המקרים האלה, דווקא הבחינה סובל יותר. כן, עכשיו בוא נחשוב ביון, איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת. אוקיי. איך מוצאים תשובה לשאלה? אם אני אומר שמי שרוצה בחינם, הוא סובל יותר, אז צריך בעצם לשאול מה ההגדרה של סבל. ולראות האם ההגדרה של סבל מתאימה לנושא של הרוצה בחינם או לא. עכשיו, מה זה סבל? מה זה סבל? סבל זה כשאתה לא רוצה את המציאות. כשאתה לא רוצה את המציאות. עכשיו, הטענה אומרת, רגע, שנייה, כן, עכשיו הטענה אומרת, עכשיו, אם אתה לא רוצה, רע לך. עכשיו, השאלה היא, מי יסבול יותר? ההוא שרוצה בחינם, כשהוא לא רוצה את המציאות, ההוא שרוצה לשלם והוא לא רוצה את המציאות. נכון? למה הוא בחינם יסבול יותר? תלוי במציאות קודם כל. הוא לא רוצה בחינם. שניהם קרים בבוקר ולא רוצים את המציאות. כבחינם... למה הוא שרוצה בחינם? למה הוא שואף לקבל דברים בחינם? יסבול יותר מהו שמוכן לשלם. כי יש פחות דברים בחינם. שרוצה לשלם. לא, לא, לא נכון. כשהוא לא רוצה לשלם, הוא חייב לשלם, אז הוא סובל וגם שלם. השני, סובל אבל מקבל בחינם. עוד פעם. עכשיו, לא. עכשיו, אתה הבנת את עצמך? מה? זה שרוצה לשלם, רוצה בחינם. רגע, שניהם קמו בבוקר, הראו שנשרף להם הבית. הראו שאוהב בחינם, יסבול יותר. הראו שאוהב לשלם, יסבול פחות. אתם יכולים להגיד הפוך, הראו שקיבל את הבית בחינם. נגיד שבו הוא קיבל את הבית בחינם, והוא עבד על הבית. אתה יכול להגיד הפוך, ההוא שעבד על הבית, סיבל יותר, כי הוא התאמץ. לעומת זאת ההוא שקיבל בחינם, בסדר, הלך הבית בחינם. לא, אבל אני אומר, יש פה משהו יותר עמוק מזה, שכקונספט, אם אתה מחפש בחינם, אתה תסבול יותר. אם נשרף לשניים הבית, ההוא של בחינם יסבול יותר. מי שמצפה לזה יותר, כי... מצפה יותר למה? אם אתה לא מצפה ואתה מקבל את זה, אז אתה נהנה מזה יותר, ואם אתה... לא, מצפה למה לזה, כאילו... למה שזה שרוצה בחינם יסבול יותר? אם קרה לו משהו נגד רצונו, הוא שרוצה בחינם יסבול יותר. יש פה פרינציפ... אתה יש לך תשובה? כאילו, לא מגיע להרבה. אז מה? זה... המאמץ, מאיפה? אה? אז מה? אבל מי אמר שהוא צריך להתאמץ? לעבוד צריך להתאמץ. אה? שלעבוד צריך להתאמץ. אבל מי אמר שהוא צריך לעבוד? אולי הוא יכול לא לעבוד. אז זה מה שהוא יקבל חינם. אה? נכון, אז הוא יקבל חינם, מה הבעיה? ואם הוא יקבל חינם, זה... זה שנגיד... השאלה היא כזאת, האם... השאלה היא כזאת, כדי להוכיח שמי שאוהב בחינם סובל יותר, בשביל זה בעצם צריך להוכיח שבחיים שום דבר לא בחינם. השאלה אם אפשר להוכיח את זה. אם נצליח להוכיח
שבחיים שום דבר לא בחינם, הם אלא הוכחנו שמי שרוצה את החינם סובל יותר. זה מה שאמרתי בהתחלה. אולי שהיה חייב. כן, אבל אמרתי שצריך להוכיח שבחיים שום דבר לא בחינם. איך אפשר להוכיח שום דבר לא בחינם? טוב, אבל אמרת שכאילו הוא מקבל חינם. הוא יקבל חינם, משלם על זה אחר כך, אבל אתה צריך להוכיח את הטענה הזאת. נכון, תוכיח, עכשיו תוכיח שמישהו... אם הוא מקבל בחינם, אבל כל מה שהוא יקבל, כל השאר שלא בחינם, אז הוא יסבול. האם אתה יכול להוכיח שבחיים שום דבר לא בחינם? יש דברים שהם בחינם, אתה קיים, זה בחינם. המציאות קיימת, זה בחינם, אתה רואה, זה בחינם, אתה שומע, זה בחינם, יש לך אוויר, זה בחינם, יש מים, זה בחינם, הכל בחינם, יש הרבה דברים בחינם, אתה רק לא מעריך אותם כי לא עבדת. אם אתה תספור כמה דברים אתה מקבל בחינם ללכת, אתה משלם על זה שאתה יודע ללכת, הולך. מבין? זה שיש לך מקום לנוע בו, אתה שילם את הכסף שמישהו יבנה לך מקום לנוע בו, זה בחינם, קיבלת את המערכת מוכנה, קיבלת, אמרו לך לשלם על כמה אפליקציות, אבל הכל כמובן. אני משלם את המחיר במקום אחר. למה? אני אגיד לך לדעת שאני נפרד. שאני זה, והרבה דברים. משלם על זה שאתה נפרד. זה כאילו אין בזבוז אנרגיה, מה שאני מקבל אני גם נותן. בוא נעשה, מה שאתה מקבל אתה גם נותן. כן, זה חלק מהמשחק פה. אני לא יכול כאילו לקבל יותר מאשר לתת, או לתת יותר מאשר לקבל. אני איבן תמיד באיזושהי דרך, זה אם אני יודע או לא יודע. החיסרון הוא שזה באיזושהי דרך, והחיסרון הוא שזה אם אתה לא יודע, אתה צריך להגיד, לדעת מה הדרך. הבנת? לא יודע, מאיזושהי דרך, אם אני יודע, לא יודע, להתקדם. העיקרון הכי בריא שאני הולך. לא, אתה צריך להיות לדעת, להיות מסוגל לדעת. הנה, אני יודע מה הדרך, ועכשיו אני יודע איפה אני אשלם, אני יודע פה שילמתי על זה, וזה שילמתי על זה, והכל כמו שזה. זה דיברנו, שאם אני נהנה, באותו רגע גם אני סובל. זה שאני יודע או לא יודע, זה שווה, זה הכל בסדר. יפה, אבל... לא, אמרתי את זה גם בתחלות. שזה, יש תמיד אתה רואה את הצד האפילו. יש לך אצלי, אתה יודע, וי ביומן, חבל יש לי הוכחה שזה סבל. רגע, תקשיבו, קודם כל דרך. בוא נלך יותר מזה, האם ההגדרה של סבל זה רוצה בחינם? האם יהיה נכון לומר שסבל פירושו רוצה בחינם? סבל? כן. מה? בוא נזה הגדרה יפה. כן. לא, מה הקשר? יש בנאדם שאומר, אני מוכן לשלם ולא רוצה שישרף לי הבית, מה הקשר? לא. מה הקשר? לכאורה. בנאדם ישרף לו הבית, ורע לו. רגע, נשרף לו הבית ורע לו, והוא אומר, אני מוכן לשלם. מה, למה שהוא, מה, הוא סבול פחות? הוא מוכן לשלם את הדבר הזה. סבל זה חיסרון. כל דבר שאתה רוצה משהו... האם ההגדרה של סבל, אני אומר לך את הדבר, ההגדרה של סבל זה רוצה לקבל בחינם. אם פעם אחת ישאול לך סבל, מה הוא? סבל זה הרגע שבו אתה רוצה לקבל דברים בחינם. לא, לפעמים אתה כאילו יש לך דוגמא סתם אתה... ואין סבל אחר בעולם, ואדם, אין אדם סובל, אלא אם כן הוא אוהב מתנות חינם, רק אוכלי חינם סובלים. למה? נגיד נפרדת מהחברה ורע לך, זה בגלל שאתה אוכל חינם. אם לא היית אוכל חינם, לא לך רע. אתה לא מסכים? לא. היה אחד אחד במסעדה, ונהנה חבל על הזמן. אחר כך אמרו לו את שלם, אמר, מה, אתם דופקים אותי וזה? אז הראו לו את הוידאו. חבל שזה אחר, זה לא כולל את כל המקרים. יפה. עכשיו אתה תסביר לי למה זה כולל את כל המקרים. זה לא כולל את כל המקרים. למה לא? איזה מקרה? יש בעולם שכן מוכן להתאמת מרץ לבית בשביל איזה ענמה כלשהי. אני אתן לך דוגמה. נגיד לדוגמה, הלכת ברחוב, עשית תאונת דרכים. ברע לך שעשית תאונת דרכים. נגיד, אני אומר שהסיבה שרע לך שעשית תאונת דרכים זה רק בגלל שאתה אוכל חינם. אבל יש מה... יש מה זוי. מה? אז תאונת דרכים, אתה משלם על משהו אחר. או שאתה משלם, או שתכף תקבל את התשלום, או שתכף תקבל את התמורה. או שאתה עכשיו חוסכים לך משהו שאתה צריך לשלם. חלק מזה שיש מקום מרחב וזמן, שאתה היה פה, סתם לדוגמה, אמרת שאתה מקום חינם, הוא לא חינם. מה זה רע? לא כרצונך. רע זה שהמציאות לא כרצונך. עכשיו, כשהמציאות לא כרצונך, זה תשלום על הרגעים שבהם המציאות כרצונך. זה כל הסיפור כולו. זה לא תיאוריה ארוכה, זה פשוט, זה פשוט, מאוד פשוט. הרע הוא התשלום על הטוב, זהו. לא מסובך, רע זה תשלום על טוב. אין פה מה מסובך, רע לך? יפה.
קודם נהנית, לפי עכשיו אתה משלם. אז אתה אומר כזה דבר. אין אפשרות, אם לא תשלם על הרע, לא יכול להיות לך טוב. אין אפשרות, אין טריק אחר. אז עכשיו אתה אומר שאם עכשיו אני רואה סתם דוגמא איזה זוג מאוהב כזה, וכאילו חמודים כאלה, אתה יודע. או שהם שילמו קודם או שהם ישלמו אחר כך, כמו במסעדה. או שהם שירו שישלם לפני ארוחה, או שהוא ישלם אחרי ארוחה, או שהוא משלם תוך כדי. לא, אבל השאלה, אם הוא נהנה 10 שעות, אז הוא ישלם 10 שעות של סבל? או שהוא כבר שילם. לא, הוא לא יכול ליהנות, אתה משהו פה אתה מפספס, אתה חושב שזה אמונה. לא, אתה לא מבין, מה זה אם הוא נהנה 10 שעות? הוא לא יכל ליהנות בלי לשלם. או שהוא היה צריך לחשוב על התשלום שהוא הולך לשלם, כדי ליהנות מזוגיות, או שאתה צריך לחשוב על הבדידות שאתה הולך להיות אחר כך, או שאתה צריך לחשוב על הבדידות שהיית קודם. כי אם אתה מעולם לא היית בודד, ואתה לא חושב שפעם תהיה בודד, איך אתה יכול ליהנות מביחד? נכון, אז כשאתה ביחד, או שכיף לך, ביחד וכיף לך, זה או בגלל שאתה נזכר ברגעים הקשים שהיו לך בעבר בבדידות, או בגלל שאתה חושב על הרגעים הבאים שהיו לך בבדידות. כי אם אתה לא תדמיין לא רגעים באים שהיו לך בבדידות ולא רגעים קודמים, איך תהנה? אז איך אתה מוכיח את המשוואה הזאת? כן, אני עכשיו מוכחתי לך. לא, אתה אמנת לי אוהב. אי אפשר ליהנות. לא, אני מסביר, עובדה, תבדקי. כשאתה נהנה ממילוי של רצון, כי טוב הוא מילוי של חיסרון. טוב הוא מילוי של חיסרון. אם אין חיסרון, אין טוב, נכון? יפה. ולכן, כדי ליצור את הטוב, חייב ליצור את החיסרון. המשמע שהחיסרון הוא המשלים של היתרון. אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה טוב. לא, אבל זה לא אמונה, אבל אתה רואה את זה כאיזה פילוסופיה כללית, בודהיסטית כזאת, לא. אתה צריך להבין את זה בפועל. אם לא היה לך לא נוח לשבת, אז לא היית נהנה כשאתה יושב בנוח. צריך ממש לראות את זה לפרטי פרטים. אם לא היה מגרד לך אוזן והיית עושה ככה, אז לא היית נהנה כשלא המגרדך. אני נהנה שאני בא לפה, בגלל שסברתי כל היום. לא, אבל השאלה, אם כשחם לך בחוץ, האם אתה מסוגל להגיד, אוקיי, אני עכשיו הולך בערב לפרוע את זה כשאני אשב במזגן. השאלה אם אתה מסוגל לראות את זה כתשלום. נגיד שאתה בא למסעדה, אומרים לך תשלם נגיד לפני שאתה אוכל, נגיד, נניח. אומרים לך תזמין בקופה, תשלם בקופה. אתה יכול לתשוב, אני משלם, אני לא אקבל כלום, מה אתה רוצה, תכף אתה מקבל. נכון? תראה, יש שני טיפוסים שאתה היית חושב שהם טיפוסים מפוקפקים. אם אחד בא למסעדה, אוכל, נהנה, בסוף, זה אומר לו, תשלם, אומר, לא רוצה לשלם. אומר, אין לי כסף. היית אומר, מה זה הטיפוס הזה, נכון? או אם בן אדם הפוך, בא למסעדה, אומר לו, תשלם, תאכל. אומר, לא, אני לא רוצה לשלם, מה, אתם דופקים אותי, לא קיבלתי כלום, אתם לוקחים כסף, מה זה? הנה פה אוכל, אתה תכף אוכל. עכשיו, השאלה היא, כשרע לך, האם אתה מסוגל לחשוב או על מה קיבלת קודם, או על מה אתה הולך לקבל אחר כך? השאלה אם אתה מסוגל באמת לחוות את זה כמו תשלום, אתה אומר, ממש תקשיב, רגע, כשאתה הולך למכולת, אתה משלם שקל, מקבל מסטיק, נכון? השאלה, אתה לא מתלונן למה שילמתי, הנה, קח, הנה פה מסטיק, מה אתה רוצה? לא רוצה, רגע, אתה לא רוצה לשלם? תשאיר פה את המסטיק, אל תשלם. רגע, נכון? אז שאלה, בוא אני רוצה את זה מבנתי. אני גם מתלונן שאני שומע קצת. זאת אומרת, ברגע שאני אומר שאני שומע, אני צריך כאילו להגיד, וואלה, אבל גם לדוגמה, כן, לדוגמה, או מאוד דברים. אם אני אעשה דיאטה, זה המחיר שאני משלם, זה שאני רזה. בשביל להנות. לדוגמה, נכון, לדוגמה, כמשל, יכול להיות עוד זוויות. אני מסביר משהו. עכשיו הבן אדם מתלונן למה זה יקר. אומרים לו, לא רוצה לשלם, אל תקנה את זה. אתה לא חייב. אתה לא חייב כלום. אומר, לא, אני לא רוצה לשלם, לא רוצה לשלם, אל תקנה. עכשיו, אני אומר כזה דבר, האם בן אדם, האם אתה לצורך העניין מסוגל, כשרע לך, באמת לחוות את זה כתשלום? כמו שלא הגיוני לך ללכת לחנות ולקחת מוצרים ולהתלונן למה אתה משלם, ולא הגיוני לך ללכת לחנות ואומרים לך תשלם ותקבל, להגיד לא רוצה לשלם, אני לא מקבל פה כלום, כי אתה אומר מה, אני טיפש, מה, אני לא רואה שאני מקבל? האם אתה מסוגל, כשרע לך, לראות את זה, ממש לראות את התשלום, כאילו אתה רואה ממש כל טיפת זהה שיורדת בחום, ממש לראות אותו כהטיפה הזאת, הנה אני מקבל פה את התשלום, הטיפה הזאת זה תשלום על הזשם. ממש, ממש, פרטי פרטים, ממש רואה שאתה משלם על כל דבר, כאילו. כרגע לא, רק במטושטש מה? ממש לעשות אחד לאחד? ממש אחד לאחד, כן, אחד לאחד. אחד לאחד. אחד לאחד, כן. עכשיו, דרך אגב, איך זה אפשרי? כי אם אתה מודע לעצמך, אז כשטוב לך, אתה פשוט נכנס לעומק של המוח פנימה, עכשיו טוב לי בזכות שהיה לי רק קודם שמה. עכשיו רע לי, כי בזכות שהיה לי קודם טוב שמה. אתה פשוט רואה את זה בעין. אם כשטוב לך, אתה שואל, למה טוב לי?
ותיכנס עמוק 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 עמוק, תגיד, אה, בזכות זה שאני רע פה, עכשיו טוב לי פה. אם כשרע לך, תשאל, למה רע לי? תיכנס, אה, בגלל שהיה לי טוב שם, עכשיו רע לי פה. אז אתה רואה, אתה שזה משהו אחד, תמורת אחד. שאלה אם יש לזה הסבר, זה שאני רואה את זה. אני מסביר את ההיגיון, ההיגיון פשוט. אם אין לך רצון, לא יכול להתחיל לא טוב ולא רע. ברגע שיש לך רצון, כדי שיהיה לך הרבה טוב, צריך הרבה רע. כדי ליהנות מתחושת סוב הגדולה, אתה צריך להיות מאוד רעב. אם אתה לא מאוד רעב, אז איך תהיה מאוד שבע? אם אתה טיפה רעב, ואתה מוכן מלא, אתה יכול להיות מאוד שבע, אתה לא... נגיד לא הייתי רעבה למשהו, ועדיין קיבלתי איזושהי מתנה, והיא מאוד שמחה אותי, אבל לא היה לי רצון אליה, נגיד. לא, את מתכוונת לומר, לא זכרתי שאני רוצה, או לא חשבתי על זה שאני רוצה. לא חשבתי על זה שאני רוצה. יפה, אבל רצית. אני אתן לך דוגמה, נגיד רצית פעם לקבל, נגיד, מה נגיד לדוגמה, נגיד לא רצית וקיבלת? כמה שאתה רוצה, אלה דברים. מה קיבלת? טבעת. נגיד. ולא רצית טבעת, וקיבלת ונהנת, נכון? יפה. עכשיו, האם לא רצית, עכשיו אם נגיד הוא מביא לך במתנה, נגיד קופסה עם גרגירי חול, היית נהנת באותו מידה? לא. בסדר, קופסה עם גרגירי חול. לא היה לי שום איזשהו רצון כאילו... יפה, בדיוק, זה ההבדל. למה? כי את הגרגירי חול באמת לא רצית. אז אתה בא, רק שכחת שרצית. אבל היה לי לפחות הסבל על הרצון, כי לא היה לי סבל על הרצון, אז כאילו הנאה פה. נכון, אז גם הנאה הייתה יותר קטנה. אבל אם מצד שני, אם כל השבוע היית מסתכלת על הטבעת הזאת, בדיוק הביאו לך אותה, היית נהנית עוד יותר, נכון? נכון? כן. יפה. למה יש לי תחושה שאני יכול לסבול יותר, תחושה שאני יכול ליהנות? אז זה לא מעריך את הענה. זה בדיוק מה שדיברתי קודם. כי אתה, אל תיקח את זה אישי, קמצן. אז זאת אומרת, קמצן, אתה לא מוכן לשלם על מה שאתה מקבל. כי את הדברים הטובים שאתה מקבל, אתה אומר, עזוב, זה קצת, הדברים הרואים, אני משלם הרבה. לא, אני לא מוכן. מה, לסבול בשנייה אני סובל, אתה רוצה לקבל את המסגן, אני אסבול. הסיבה היא כזאת, אתה פשוט סובל מבעיית שכחה. מה זאת אומרת שכחה? כשטוב לך, אתה שוכח את הרע, כשרע, אתה שוכח את הטוב. זה הבעיה. ויש לך גם מנגנון נוסף, שהוא חושב שהטוב זה קטן והרע זה גדול. כן, בסדר, הוא חושב ששדרה אפשר במהר מאוד להשיג. אדוני, אני מסביר לך משהו. אני טוען שאתה יכול להגיע לרמת מודעות, שאתה תראה שאין שום טיפה אחת של רע, או שקיבלת עליה את הטוב, או שאתה הולך לקבל את הטוב. אם כשרע לך, לא היית חושב על הדברים הטובים שהיו, או על הדברים הטובים שיהיו, לא היה לך רע. אם תוך כדי שרע לך, לא היית חושב, אם תוך כדי שאתה רעב, לא היית יכול לדמיין שפעם היית סביע, או שבעתיד תהיה סביע, אתה לא יכול לסבול מזה שאתה רעב. אז כשאתה מאבד בן אדם קרוב. מה? כשאתה מאבד בן אדם קרוב. זה התשלום על כל הרגעים, שנהנית כשהיית איתו. כי אם הוא לא חשוב לך, אז גם לא היית נהנה איתו כשהיית איתו, וגם לא היית סובל כשהוא מת. רגע, אבל אפשר גם ליהנות ממנו וגם כשהוא הולך להגיד, דרכו של... אפשר, אבל אז גם כשתהנה, אתה לא תהנה כל כך. אני כבר נפלטתי טוטלי עם הכל הכיוון. זאת האמת, אבל בן אדם אומר לו, אני רוצה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאומרים לך, חבר מאוד טוב, נגיד שאומרים לך, הוא הולך למות מחר. אתה נמצא איתו יום אחרון, אתה הכי נהנה, נכון? כי זה כאילו יום אחרון, נכון? עכשיו אתה, בן אדם רוצה, אומר, אני רוצה כל החיים ליהנות, כאילו זה יום אחרון, כאילו בן אדם הולך למות מחר, אבל כשהוא ימות, שלא יהיה אכפת לי שהוא מת. הרי כל הסיבה שאתה נהנה כל כך, זה בגלל שהוא הולך למות מחר. יש לי רעיון שתחבר המון משפט יפה. אתה הבנת מה אני אמרתי? גם כשאתה סובל, תהנה מהסבל. פשש, איזה משפט. לא, הוא עושה את זה באמת, הוא סובל ונהנה. אפשר? לשים אבן בנעל. כן. אתה יכול לשים את זה. אבן בנעל זה מי שהיה פה אתמול יודע מה זה אומר לשים אבן בנעל. זה אתה יכול לכתוב, בספר ציטטות של בר מוח. יש לזה בר מוח, ספר הציטטות המפורסם של בר מוח, שם זה כתוב. כשאתה סובל, תהנה מהסבל. כן, מה אתה אומר? אני חושב שהתשלום, הסיבה לתשלום, החטא והתשלום והעונש, הם לא חייבים להיות חופפים. יפה. ואני אומר שהם חופפים. זה איך שאתה מסדר את זה, אתה יכול לשלם. אני אומר שזה וזה, תמורת זה וזה. אדוני, אם אתה לא תרצה משהו, אם אתה לא תרצה משהו, איך תהנה מזה שיש לך אותו? אם לא תפחד לאבד אותו, איך תתענג על זה שיש לך אותו?
אני מביא לך 100 שקל, אם לא אכפת לך לאבד אותם, אתה גם לא נהנה שיש לך אותם. כדי ליהנות, אתה צריך לפחד לאבד אותם. צריך לחשוב כמה רע יהיה לך כשלא יהיה לך, או כמה רע יהיה לך כשלא היה לך. אם נגיד יש לך משהו ואתה רוצה ליהנות ממנו יותר, פשוט תדמיין כמה רע היה לך קודם, שלא הלך אותו, או כמה רע יהיה לך אם לא יהיה לך אותו. ואז הפחדים, שלך, והספקות שלך, והטראומות שלך, יוצרות לך את תחושת הטוב. בזכות הטראומות והפחדים והחרדות והייאוש וזה וזה, בזכות זה טוב לך. אם לא היה לך טראומות ולא היה לך חרדות, איך יהיה לך טוב? אם לא יהיה לך טראומות ולא היה לך חרדות, איך יהיה לך טוב? מה זה טראומה? רע בעבר. מה זה חרדה? רע בעתיד. אם אתה מוחק, אם אין לך שום טראומה, זאת אומרת, מבחינתך אדם לא קרה לך שום דבר רע. ואין לך שום חרדה, מבחינתך אף פעם לא יכול לקרות לך דבר רע. אז איך יכול לקרות לך דבר טוב? מה מה זה טוב בכלל? אם לא אף פעם רע, איך יהיה לך טוב? כדי להגיד טוב לי, אתה צריך או לחשוב ולא רע לי שהיה, או ולא רע שיהיה. והפוך, והפוך, כדי להגיד רע לי, אם היה לך זיכרונות טובים ולא היה לך תקוות טובות, לא היית יכול גם להרגיש רע. כי למה אתה מרגיש רע? או בגלל הזיכרונות הטובים, או בגלל התקוות הטובות. אם אין לך שום תקווה שיהיה לך טוב, אין לך שום זיכרון שהיה לך אי פעם טוב, איך יכול להיות לך רע? אבל אתה מדבר באופן כללי, אני מדבר... לא, אני מדבר באופן ספציפי, שכל פעם שטוב לך, פשוט תדמיין את הרגעים שכל... איפה תגיד, טוב לי עכשיו, בזכות שהרצון שלי מתמלא, ואיפה הוא יתמלא, איפה הוא יתרוקן, שם ושם ושם ושם. עכשיו, בחורה אומרת לך, כן, טוב לך? למה כל כך טוב לך? בגלל כל הבחורות שקודם אמרו לך לא. זה הכל. אם כל הבחורות אמרו אותך כן, אז בחורה שאומרת לך כן, זה לא אומר לך כלום. בזכות זה שבחורה אמר לך לא רוצה ולא רוצה ולא רוצה ולא רוצה, פתאום היא שאומרת רוצה, וואו, היא האחת. סתם. מה אתה לא מבין? זה לא נכון. זה לא נכון. אם אתה במצב שאתה יכול לבחור, ודווקא אומרים לך כן וכן וכן וכן, והגעת למצב שאתה רוצה לבחור, ומי שאומר לך לא, אז דווקא אותה אתה רוצה. ההפך, אתה לא הבנת מה אמרתי. אני אומר משהו אחר. אתה נהנה לפי רמת החיסרון. בלי חיסרון אין הנאה. אוקיי. אתה יכול גם לעשות את זה קל. אדוני, אתה תוותר על ההנאה, לא רע לך יותר. אם תגיד, אני, ההנאות האלה לא מעניינות אותי, גם הסבל לא קיים יותר. אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה מזיע, לא יודע, נגיד חם לך בחוץ. אוקיי, למה רע לך? אוקיי, אתה מדמיין את המזגן שהיית קודם, או שאתה מדמיין את המזגן שתהיה אחר כך. אמרתי שרע לי, אם החום הזה זה עובד. אז חם לי, נו, אז מה, אז אני סובר, מה יש לי סובר? זה בסדר, אז נעים לי, בסדר. לא נעים לי. זה מה יש! בסדר, אז אני אומר, גם כשנעים לך אתה לא נהנה יותר מדי. כן? נכון. אם לא סבלת בחום, לא נהנית במזגן. אבל, עם הסבל אני יכול כאילו להגיד, וואלה, כאילו להגיד עכשיו אני סובל, חם לי איזה, כאילו, להעצים את זה. ועל המזגן, אתה גם יכול להגיד, אז מה, נו, יש מזגן. אתה לא מבין שאם לא אכפת לך לסבול, אז זה גם לא כל כך משנה לך אם אתה נהנה. אם אתה לא כל כך אכפת לך להיות רעב, אומרים לך, לא, תאכל, תאכל, לא, בסדר, נו, ולא רעב, מה אתה רוצה? עכשיו, זה פרינציפ בסיסי בכל המערכת הזאת, זה פרינציפ מאוד בסיסי. אני מתפלח, אנשים לא מבינים אותו, אז אני אסביר עוד פעם, מה הסיבה שמי שאוהב בחינם סובל יותר? כי בחיים שום דבר הוא לא בחינם. כשרע לך זה תשלום על משהו אחר. אם אתה כפרינציפ אומר אני לא רוצה לשלם, זה בעצם להגיד אני רוצה להרגיש רק טוב. מה זה, מה עומד מאחורי המיתוס הזה של אני רוצה להרגיש רק טוב? אני לא רוצה לשלם. אז אתה אומר, אתם אני סובלים לנו תמידית. יש חלקים שאני שם. כן. יש חלקים בשיחה שאני שוכח את המנה. רק בווידאו אני מגלה שפה שכחתי את כל הסיפור. לא, זה בדיחה פנימית של המערכת. חלק הכי חשוב לנו שעשה. חברים, אני מסביר עוד פעם. מאחורי אני רוצה להרגיש רק טוב, עומד אני לא אוהב לשלם. זה הכל. זה כמו אתה אומר, אני רוצה ליהנות מזה שאני מנצח ואני לא מוכן להפסיד. אם אתה אף פעם לא תפסיד, אתה לא תהנה מזה שאתה מנצח. אז מה בן אדם אומר? אין בעיה, אני רוצה להפסיד פעם אחת לנצח 100.
אבל זה לא יכול, לא, זה יכול להיות, זה יכול, אבל אתה לא יכול ליהנות. אתה לעצמך, אתה רואה שהפסיד 100 פעם וניצח פעם אחת. כמה הוא נהנה, אבל הוא שניצח 100 פעם, אומר, בסדר, לא מה, אני הפסדתי פעם אחת, מה, בסדר, לא קרה כלום. אתה מבין, אדוני? מה אתה מבין? זה לא מה שקראת לו חוק ההדדיות? נכון. אבל הוא צריך לזכור את זה, לא? זה מה שאמרתי בעצם. אבל זכרת את כל זה. אבל השאלה היא בסוף... כן. בקטע שכן, שאתה... כמו שאמרתי, שאתה תמיד תשאר חייב, מצטרך לשלם את זה, כאילו זה... לא, אבל עוד פעם, גם עכשיו שאת נותנת את התשובה, אתה נותנת באופן כללי מדי, אתה תמיד תצטרך לשלם על זה. לא, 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 לא. ברגע הזה אתה משלם. אני מסביר, אני מסביר, אני רוצה שתראי את זה בעין, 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 כאילו בפעולה, הנה, טוב לי? הנה, זה הרע. רע לי? זה הטוב. ממש, ממש, על כל... כן, לא, טוב, בסדר, כי באופן כללי בסוף יש טוב ורע באותו מידה. לא, זה תשובה כללית, אני רוצה תשובה פרטית. שממש בכל פעולה שטוב, איפה, בזכות מה טוב לי, הנה היה נראה קודם פה, או שהולך להיות לירה מחר בפחד. חיסרון כאן, כי אם אין חיסרון, איך אתה יש לך יתרון? מאיפה בא יתרון בלי החיסרון? ואם רע לך, ואם רע לך, להגיד רע לי עכשיו, הנה זה התשלום על מה שקודם נהניתי. אם אני רואה את זה, אז אני לא רוצה בעצם טוב. כמה שפחות שיהיה טוב. אז אתה לא חי. לא. אז אתה בוחר, אז אתה בוחר. הרצון לא מתמלא, אז אתה בוחר. לשלם. אז אתה בוחר. עכשיו איך ההפך? חכה, איזה הפך, חכה, איזה הפך. תגיד, השאלה אם אני יכול להקים את השכל עד כדי כך שלכל דבר אני... יפה, עכשיו... השאלה היא, או שכל דבר יש לך בעד, או שיהיה כאילו... אם הוא אומר שאתה יכול. הוא שואל, לראה את השאלה. בטח שאתה יכול. מה אי אפשר? קודם כל יפה, אתה יכול, אתה יכול, יכול. אבל מה אי אפשר? ומה אפשר לומר שאי אפשר? מה שלא אפשרי מצד השכל. אם ההגדרה של טוב זה המילוי של הרע, אם ההגדרה של טוב זה המילוי של הרע, אז מצד ההגדרה אתה לא יכול. כדי להרגיש טוב צריך למלות רע. אבל אני אעשה לעצמי רע באותו רגע, ואז אתה ירגיש טוב. אם הוא לא יהיה מספיק רע, אז לא תוכל ליהנות מהטוב. מה, אתה לא מבין? אתה מנסה למצוא קומבינה, להתחמק. אמרת לי, חשמל את עצמי בשוק לחשמל, עד כאן יש יותר טוב. יש אנשים שעושים את זה, נכון? גם אנשים, נגיד, עושים מדיטציה וזה, כי הם אחר כך רוצים להיות יותר מההפך. אוקיי, מה אתה אומר? למה הסבל, ההגדרה שלו זה רוצה מתנת חינם? בוא נעשה, אני חושב שאני רואה מישהו שהוא סובל והוא בוכה, אני לא מרחם עליו בכלל, הוא הולך ליהנות עוד מעט. לא, או ש... נהנה. נכון. שלם. בסדר. נכון, יפה. שלם. תגיד לו, רגע, רגע, וכשנהנה אתה גם מתלוננת? לא. ומי שנהנה, ואני, במקום, למה אני אשמח איתו? הוא מדבר את עצמו. נכון. שהיא סבל, לא? נכון. כל עושה דרך שזה. זה עצמך היה. וזה משפט של רבי נחמן, שאמר בסיפור על הקבצנים, על הקבצן החרש. מה זה מדבר רבי נחמן קצת? בסדר, יש לך את הכל כבר, יש לך באתר, אתה יכול להסתכל. איפה הקטגוריה של הדברים? חפש באתר, סיפור המעשיות. אתה בתור אחד שיודע לרשום בגוגל, אז תרשום בגוגל של האתר, מה שאתה עושה ביוגל. צריך לעשות סדר. יפה. נכון, מחר אני בערב יושב מסדר הכל. הלאה, תקשיבו, סיפור על המעשיות כתוב ככה. כתוב, היה קבצן חרש, ואז הוא אמר להם, אני נותן לכם שתהיו כמוני. אני נותן לכם במתנה שתהיו כמוני, שתחיו חיים טובים כמוני. כי בתחילה בירכתי אתכם, ואתה אני נותן לכם חיים טובים שלי במתנה גמורה לדרשה. ואתם סוברים שאני חרש, אני לא חרש כלל, רק... שכל העולם לא עולה אצלי לכלום ששמע את החיסרון שלהם. עכשיו תקשיבו טוב טוב, כי כל הקולות הם מין חסרונות. כל הקולות. כל מה שאתה שומע זה קול. כשאתה שומע את שמעת את קול, מישהו מדבר זה חסרונות. למה? כי כל אחד ואחד צועק על חסרונו. אם תבדוק מה אנשים מדברים, כולם מתלוננים על מה שחסר להם. רגע, ואפילו כל השמחות שבעולם, אפילו כל אלה שמספרים לך, וואו, אל תשאל כמה טוב היה לי אתמול וזה, הכולם הם רק מחמת החיסרון, ששמח על החיסרון שחסר לו ונתמלא. או שאתה מדבר על מה שחסר לך, או שאתה מדבר על מה שחסר לך ונתמלא. ואצלי כל עולם אינו עולה לכלום שיכנסו באוזני החיסרון שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. הנה, זה הטוב בלי רע.
רבי נחמן אומר, ואני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. הוא אומר, יש את החיים הטובים שתלויים בחיסרון, שאם לא יהיה לך טוב, רע, איך יהיה לך טוב. הוא אומר, אבל אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. אוקיי, זה, זה פה, זה... והוא אומר, ויש לי הסכמה. ויש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים. מי נתן לו הסכמה? המדינה של העשירים. הייתה מדינה של עשירים שאמרו לו, נכון, אתה חי חיים טובים. ומה היה החיים הטובים שלו? וחיים טובים שלו היו שהיה אוכל לחם ושותה מים. אבל העשירים הסכימו איתו שהוא חי חיים יותר טובים. אבל זה לא מה שאתה חושב, כמובן. לא, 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 זה... לא, שאני רגע, אלא, מה ההפך של מה שכתוב פה שנייה? כל העולם כולו מדברים על יתרונות. למה כל העולם מדברים על יתרונות? כי או שאתה אומר מה אתה רוצה שיהיה לך טוב, או שאם אתה אומר רע, זה על מה שהיה לך טוב קודם. נכון, אז בסוף זה מתכזז. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד... למה זה סביר? אני מדבר עליו קצת. חכה, חכה, סתם אחר. מה אני בא להגיד? שעוד פעם, הסבל נוצר מזה שבן אדם לא אוהב לשלם, או לא רוצה לשלם, או לא מוכן לשלם, או מוכן לשלם ולא אוהב לשלם. שים לב, הסבל נוצר מבן אדם שמוכן לשלם ולא אוהב לשלם, או לא חייב לשלם. אם אתה אומר, אני חייב לשלם, מבחינתך המערכת משלמת, כל צטאו וישרע, רע, טוב, אין בעיה. אבל אם אתה אומר לו, אני מוכן לשלם, הייתי מעדיף בחינם, אוקיי, אז מה זה גורם? שאם רע לך, אתה אומר, טוב, אני מוכן, אבל הייתי מעדיף שלא. עכשיו, שהוא אמר שאין לו חיסרון בכלל. זה היה צריך לבדוק, מה זה היה, הוא היה חירש, אתה תהיה חירש, גם אתה לא היה חשוב חיסרון. לא, לא, אני מכוון כאילו... אני אז אני יכול או ליהנות או לא ליהנות. זה סיפור שלם, למה הוא התכוון וזה, זה נושא שיחה אחר. בוא נמשיך בנושא שלנו, תקשיב. עכשיו. בוא נקשיב, בוא נמשיך בנושא שלנו. אני מבין מה אתה אומר, בוא נמשיך בשלנו. בוא נתחיל את הדברים הבסיסיים יותר. זה המבוא. אם אתה לא מבין את הבסיס, איך תבין את המתקדמים? זה בסיס. קודם כל, כשרה לך, תראה איפה היה לי טוב, כשטוב, איפה היה לי. בוא נתחיל מהבסיס. אוקיי. אחר כך נתקדם למערכת אחרת, משודרגת, שבה יש את זה, בלי זה, בספקולציות, ופה יש שם שכל, פה אין שכל. יש תיאורטית דרך, תיאורטית, יש דרך, אתה יכול להגיד כזה דבר, אם רע לי, אני אלך לאין שכל, אם טוב לי, אני אלך לשכל. איך? לסוג של פרצה במערכת. איך? לסוג של פרצה. זאת אומרת, אם רע לי, אני אלך לאין שכל. לא מבין מה זה רע. אם טוב לי, אני אלך לשכל. למה טוב לי? לא. השאלה אבל אם זה יעבוד. ריכוז. נכון, זה יעבוד. נכון, השאלה אם זה יעבוד. השאלה כמה אתה מיומן ללכת לשכל ולאין שכל צ'ק צ'ק, מתי שאתה רוצה בשכל ושאתה רוצה באין שכל. תיאורטית יש דרך. למה אני מוסיף את המילה תיאורטית? כי גם בזה צריך לבדוק מה זה בדיוק אומר וכו' וכו'. אבל בעיקרון תיאורטית יש דרך. כשרע לך, תגיד אין הבדל. כשטוב לך, תגיד יש הבדל. לא, אבל הטוב נוצר מההבדל, אז איך הבנתי? כשטוב לך, שרגע, קודם כל חכה. קודם כל על הנייר. כשטוב לך, תגיד יש הבדל. אז זה יכול להיות לך טוב, כשרע לך תגיד אין הבדל ואז לא יכול להיות לך רע. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, אתה עושה כזה דבר. אתה אוכל. אוקיי, למה אתה אוכל? כי אתה נהנה מהרעב, אבל כרגע אתה יותר, אתה שואל שאלה נכונה. אתה אומר כן, אבל ההנאה עצמה תלויה בסבל. אז מה, אז אתה אומר איך הוא יכול, אפילו אם הוא בשכל, אבל עדיין איך הוא יכול ליהנות יותר מהסבל. הוא מסביר. ההנאה והסבל הולכות ביחד, אבל ברגע מסוים יש משהו שהוא יותר משהו אחר. כאילו, הטוב והרע, הם מתכזזים לך על פני שתי יחידות זמן, אבל ביחידת זמן אחת יש לך או יותר טוב או יותר רע. נכון, יפה. עכשיו, אתה יכול להגיד, אם כרגע יותר טוב לי מאשר רע, אני אשאר בשכל. אם כרגע יותר רע לי מאשר טוב, אני אעבור להם שכל. הבנת? זה תיאורטית פתרון אפשרי למשוואה. האם זה אפשרי? זה שאלה אחרת. מה זה אומר בפועל? זה שאלה אחרת. אבל, אוקיי, בוא נמשיך את הקודם, אוקיי? סבל הוא בגלל שאתה לא מוכן לשלם. אתה מבין מה אני מסביר? כן. מה אתה מבין אותי? אבל אתה צריך אבל לראות את זה בעיניים, לא באמונה. בעיניים, בעיניים, אתה דמיין מדבר שאתה סובל, דמיין דבר שאתה סובל, או שאתה קצת סובל. כן, כן, סובל מהקרס שלי. אוקיי, אתה מוכן לראות שזה תשלום על... זה תשלום אותה שגם אני אוהב מאוד לאכול. ואז אני נהנה, אבל זה המחיר. אבל זה שאתה רואה את עצמך בעתיד. לא, אבל כשאני אוכל, אני יודע שאני... משמין. לא מחויב, לא מחויב. ואם אני רוצה ליהנות מזה שאני רוצה, אני צריך לסבול את זה שאני לא אוכל. כמו שאני רוצה. שאתה צריך לרוץ יותר בחדר כושר. יותר לרוץ, אבל ההליכון שקניתי, שמתי אותו בגג והשתמשתי בו פעמיים.
אחד עשר דקות, אתה יודע למה, זה טוב, זה טוב, ככה אתה צריך לעלות לגן ולרדת להליכות. המאמץ היחידי שעשיתי... עושה הליכות להליכות, להרים אותו לגן. המאמץ היחידי שעשיתי טוב, שיוויתי אותו מפתח תקווה לגן. כן, מה אתה אומר? רציתי להתייחס לקרס. כן. אפשר? כן. תראה, יש לי קרס גם. ואני חושב שזה אפילו, אם אני חושב שזה סקסי, אז זה גם משדר סקסי. אתה חושב שזה סקסי, אצלנו, אני חושב שזה לא בדיוק סקסי. אני אומר לך, אני חושב שזה נכון. טוב, טוב, בסדר, הבנו. אני לא סבל. לא, אבל אם הוא לא יסבול מהקרס, אז הוא יסבול. הוא לא יראה אחר כך שהוא זה. הוא יענה ממש, הוא יסבול וכזז לו ענה אחרת. עכשיו אני סובל, שנתתי דוגמה. טוב, קודם כל... חברים. חברים, אתה איתנו? ריכוז, עכשיו שקט, בוא נמשיך. מה אמרנו? סבל נוצר מכך שאתה לא מוכן לשלם. ואני מציע לכל אחד, כל פעם שרע לו ממשהו, שיבדוק בבקשה מה הטוב או שהוא קיבל, או שהוא חושב שהוא יקבל מזה שרע לו. כי אם היית חושב אף פעם לא יצא לי טוב בחיים, או אף פעם לא היה לי טוב בחיים, גם לא לך רע. קודם כל כמודל, כעיקרון, תרגיל. כל פעם שרע לך, זהה את הסבל. את הטוב שבזכותו או בגללו רע לך. בדיוק. תבדוק, תתחיל להתרגל, פה משלמים, פה אין ארוחות חינם, פה הכל בתשלום. וגם לא נותנים לך הנחה, וגם לא לוקחים לך יותר. כמו הבית הלבן. לא נותנים לך הנחות, אבל גם לא נותנים לך יותר. בעיקרון. עכשיו, מצד שני, כל פעם שטוב לך, תזכור איפה שילמת. עכשיו, למרות שאני אומר לכם משהו אחר, שאם אתה, למרות שיש פה עוד איזה היבט, שגם אותו תזכרו, אחר כך אפשר לשמוע את הוידאו הזה עוד 1,000 פעם, אני מסביר, תזכרו עוד היבט. בעיקרון זה עובד ככה, באידיאל, כשטוב לך, אל תחשוב על הרגעים ששילמת. למה? כי אז הוריד לך את העוצמה של הטוב. כשרע לך, תזכור את הרגעים שלך טוב, כי אז יקטין את העוצמה של הרע. שזה גם כן טכניקה איך לעשות פחות רע. אם רע לך, תזכור את הטוב. אם טוב לך, אתה לא צריך לזכור את הרע. כי אם אתה תזכור כמה שילמת על הטוב הזה, אתה אומר, עזוב, מה לא שווה את הטוב? הטוב הזה לא שווה את הרע. לכן אני אומר כזה דבר, הכל זה גם עניין ש... אתה הבנת מה אני אומר עכשיו? מה הבנת אתה? הבנתי, אני אקח את הדוגמה אליי, התחומים שלי של העבודה. הנה דוגמה, עכשיו אני סובל. לפני הדוגמה, קודם כל מה החוק אומר? החוק אומר... המלצת הגשה, הצעת הגשה, מה שאני אקח. כמו שאמרת, תצא מהשכל או שתלך לשכל. עכשיו, מה שאתה אומר, אתה אומר, אם טוב לך, אל תסתכל כמה שילמת, כי זה יקרסם בטוב שלך. נכון. אם רע לך, תסתכל גם על הטוב שכאילו, נכון. על הטוב, ואז זה יקרסם בטוב. ובאופן יחסי, זה קשור ללצאת מהשכל, כי אחת הדרכים לצאת מהשכל זה על ידי שאתה רואה את ההפך. אחת הדרכים לצאת מהשכל זה על ידי שרואים איך רוצים מהשכל, רואים את הדבר והיפוכו בבת אחת, ואז יוצאים החוצה. בעיקרון, כדי לצאת מהשכל, רוקחים שכל, לוקחים את השכל להפוך, שלא רואים את שניים בבת אחת, ואז השכל נפסק. שזה הפרינציפ של כשאתה רואה את הטוב, את הרע, תראה את הטוב, ואז במילה זה כבר לא טוב ולא רע, יצאת מהשכל. לעומת זאת, כשטוב לך, תיכנס לשכל, כי אם אתה תראה את הרע, אתה תצא החוצה. אתה לא מרגיש, כאילו, שאתה... תעצור, אני אסביר עוד פעם, אני אסביר משהו עליו. להגיד למישהו, תקשיב, כשרע לך תצא מהשכל, כשטוב לך תישאר בשכל, זה מקביל ל... כשטוב לך, אל תראה את הרע, כשרע לך תראה את הטוב. למה? כי לצאת מהשכל ולראות את ההפך זה אותו דבר. הדרך לצאת מהשכל באופן כללי היא על ידי שכשאתה רואה משהו, אתה חושב על ההפך שלו. אז במילה, זה לא הוא ולא ההפך שלו. זה אותו קונספט, זה אותו מודל. הדרך לצאת מהשכל זה על ידי שכשאתה רואה דבר, תחשוב על ההפך שלו, ואז במילה, הוא לא זה ולא זה. ואז כאילו אתה לא יכול לייחס לו בזה ובזה, כי אתה לא יודע לו את זה. בדיוק, בדיוק. אז אני אומר שהלבוש, סליחה, כן, אחד הלבושים של תצא מהשכל מתבטא בקשרה לך תחשוב על הטוב. ולהישאר בשכל זה כשטוב לך אל תחשוב על הרע. לדוגמה, אני אתן לזה עוד הסבר. כשאתה נגיד נמצא במערכת יחסים, נגיד, שלך מול מישהי, מול המציאות, סלש, אז אם טוב לך, תגיד זה טוב בצורה אובייקטיבית. אם רע לך, תגיד אני חושב כרגע שזה רע בצורה סובייקטיבית. אותו שיטה. אם אתה מחמיא למישהו, דבר באובייקטיבי, איזה חכם אתה. אם אתה רוצה להעביר על מישהו ביקורת, תגיד, תודה, נראה לי שאולי אתה טיפש. אולי אתה לא מספיק חכם. מה זה אומר? שאתה טוב, תגיד בצורה אובייקטיבית. אתה רע, תגיד בצורה סובייקטיבית. שזה אותו שכל, למה? למה זה אותו דבר? זה מה אתה רוצה להציג? למה זה אותו דבר? אבל למה זה אותו דבר? כי האובייקטיבי זה נקרא שכל. אתה אומר, זה טוב וזה רע. סובייקטיבי זה נקרא זה, וגם ההפך, אז זה לא זה ולא זה.
אם אתה אומר, אני כרגע חושב שאולי אתה לא מספיק חכם, זה בעצם נגיד אולי גם ההפך, ולכן זה לא אומר הרבה. ולכן הדברים הרעים, תגיד אותם כסובייקטיביים, הדברים הטובים תגיד כאובייקטיביים. מה החיסרון של השיטה הזאת? שבבית מסוים, אם אתה תעשה את השיטה הזאת, לא יהיה לך כל כך רע, ואם לא יהיה לך כל כך רע, גם לא יהיה לך כל כך טוב. אבל מה היתרון של השיטה הזאת? שהשיטה הזאת עוזרת לך לשלוט בעוצמות של הטוב והרע. ומה רע בשיטה הזאת? אמר, שנייה, רגע, קודם כל זה טוב שזה עוזר לך לשמור על... אתה אומר, אוקיי, לפחות מצאתי את הדרך לשלוט בעוצמות. אם בא לי ליהנות בקרוב, זאת אומרת, הרבה זמן לא נהניתי. אוקיי, בוא נתחיל להתלונן. אוקיי, אם אתה אומר, זהו, כבר יותר מדי אני סובל, אוקיי, בוא נהפוך את זה לסובייקטיבי. או אם לפעמים אתה נהנה, אתה אומר, רגע, אני לא יודעת, הולך לשלם על זה, בוא נעצור, נזכור שזה סובייקטיבי, ואז אני לא אשלם אחר כך את המחיר. מה החיסרון של זה שאתה שולט במנגנון? מה החיסרון של זה שאתה שולט במנגנון? שאז הרע הוא כבר לא פתאומי, אז גם הטוב הוא לא פתאומי. אבל מה היתרון של זה? היתרון שאתה יכול להחליט. היתרון הוא שאתה כאילו יודע את החוקים של המשחק ואז אתה יכול לתמרן יותר טוב. ומה הבעיה של זה? בתאורטית אתה גם יכול ליצור לעצמך גם רע פתאומי, שהוא יהיה כאילו פתאומי. ואז מה הבעיה של זה? שאתה תשאר, מה אני רוצה? אבל אתה בכל מקרה שואל מה אני רוצה, זה לא קשור. זה לא מביא לו... איך אני עושה את מה שאני רוצה? טוב, עכשיו אחרי ש... זה לא מוביל לצאת מהמשחק אבל אם אתה מאזן את זה כל הזמן? אבל אתה שולט, אתה שולט. אם אתה אומר, אני רוצה לשחק, אל תאזן. אתה לא רוצה לשחק, תאזן. אבל האיזון עצמו יוביל אותי להציע מהמשחק בסוף. נכון. אם אתה באיזון כל הזמן בזה, אז זה משחק. אתה לא יוצא במשחק. זה משחק, לא, זה משחק. לא, אם אתה מאזן את זה, זאת אומרת, כל פעם שטוב, אז זוכר את הרע, זוכר את הטוב. זה כל מה שולט בדברים, זה כבר לא משחק. זה כאילו כבר, אתה מחליט את זה. אבל אתה לא מחוץ לשכל, כאילו, לא יודע, אתה... באופן יחסי. באופן יחסי. באופן יחסי. הלאה. רגע, עכשיו. כן. פתאומי, כאילו, אין לך שליטה על כמה זמן אתה סוכר. למי זה לך? למי זה לך? לך, אוקיי. אין לי שליטה, אוקיי, אני יודעת שאני בסבל, אני יודעת שאני סובלת. או שקיבלתי או שאני אקבל, אבל אין לי שליטה על כמה זמן זה, אני אהיה במצב הזה וכמה זמן, כאילו זה כן פתאום. יש לך שליטה, למה אין שליטה? אין לי שליטה. את יכולה לשלוט על הרצון, את יכולה להגיד, אוקיי, אני מוותרת על הרצון, באותו רגע נגמר הסבל. אז הורדתי את נגמר הסבל, אם את מוותרת על התקווה ועל הזיכרון הטוב, אם כשרע לך, תוותרי על התקוות ועל הזיכרונות הטובים, באותו רגע גם הסבל הולך איתם. כן, ואז ההנאה העתידית היא יורדת בהתאם. נכון, אבל תוכל להחליט. כשאם יש לך לסבול, תגידי, אוקיי, לא רוצה את הטוב, בסדר? אוקיי, אוקיי, אז אני בטופ עכשיו. תגיד שאתה מחכה למשיח, מחכה. אוקיי. אני אגיד עכשיו אני בטופ. אני רוצה לשמר את הטוב הזה, אוקיי? הסבל מתגנף פנימה, הוא כן פתאומי. אין לי שליטה על זה שהסבל נכנס. לא נכון. שוב פעם, עם הרצון? לשלוט ברצון? שחקי עם הרצון, אתה יכולה לרצות את מה שקורה פה עכשיו בשביל משהו אחר. תראי, את אומרת משהו אחר, את מוסיפה פרמטר נוסף, שהטוב והרע תלויים גם במה שקורה בחוץ ולא רק במה שקורה בפנים. זה נכון, אבל מצד שני, מה שקורה בחוץ הוא לא בהכרח בשליטתך, או לא, אתה לא מחליט אם יהיה גשם או שמש. נכון, אבל מצד שני, הטוב והרע תלויים במה שקורה בפנים. אתה יכול להחליט, בא לי יום ליהנות, הנה, היום אני חייב ליהנות, אוקיי, מה שקורה לי נמצא מה טוב בזה. יכול להחליט גם ככה בעיקרון. עכשיו, למה כל מה שאמרתי עד עכשיו, אוקיי, עכשיו כל מה שאמרתי זה נראה הגיוני, נכון? ועכשיו בוא נגיד את ההפך. מה ההפך? יש כמה הפכים. בוא נתחיל מההפך הבסיסי, תראו. ככה, מה ההגדרה של טוב? כרצוני. יפה. עכשיו, אני אומר כזה דבר, ההגדרה של רע, מה אמרנו, מה זה ההגדרה של רע? בן אדם ש... לא כרצון. לא, ברור, ברור, אבל בוא נלך על הבחינם. בוא נתראו. טוב, זה כרצונך, רע זה לא כרצונך, בסדר? יפה. אמרנו שככה, אמרנו רע, זה כשאתה רוצה לקבל בחינם. למה בחינם? כי אתה לא מוכן לשלם, שהרע אותה שום לטוב. עכשיו בוא נעשה הגדרה הפוכה. אז מה זה אומר? שעדיף לא לרצות בחינם, נכון? נכון. יפה. אתה אומר, אני לא רוצה יותר שום דבר בחינם, לא רוצה להרגיש רע. צריך לדעת שרע זה תשלום על טוב. עכשיו בוא נלך להפך. מה ההגדרה של טוב? לא, מה ההגדרה של טוב? טוב, זה רוצה לקבל בחינם. למה? למה טוב, אתה יכול להרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש טוב בחיים, אתה צריך לאהוב מתנות חינם. לא, אתה גם תסבור הרבה. אל תגם תהנה, אני אסביר למה, אני אסביר למה. בוא, אני רוצה להסביר בפרינציפ. אם בן אדם יגיד, אין בעיה, מעכשיו אני לא מקבל שום דבר בחינם,
אני הכל משלם, ולא מוכן לא לשלם, וכל דבר אני אבדוק איפה אני משלם ושזה יתקזז, מה יקרה? לא יהיה משחק, לא יהיה לא טוב ולא רע. הסיבה שלפעמים בן אדם מרגיש טוב, זה בגלל שהוא אוהב את הבחינם הזה, וכשהוא מקבל הוא שוכח שהוא שילם קודם. זה הסיבה. בן אדם טוב לו, אם בן אדם אומר, אני מוכן לשלם, אני תמיד משלם, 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 בן אדם כזה לא הרגיש לא טוב ולא רע. העולם הזה קיים, והטוב בעולם קיים, בזכות אנשים שאוהבים מתנות חינם. אם אנשים, אם המילה בחינם לא הייתה קיימת, לא היה טוב בעולם. למה? ועוד מה נסביר אופם, אם כל דבר אתה תשלם. אז טוב, אז מה טוב לי פה כבר? אני התאמצתי את אותו מאמץ, את אותו מאמץ שאני, את מה שאני מקבל, את אותו מאמץ שילמתי, אז מה זה נתן לי? נתן לי לא טוב ולא רע. כאילו, אם לא יהיה לך רע, גם לא יהיה לך טוב. ולכן, כדי שיהיה לך טוב, אתה חייב לאהוב מתנות חינם. ואז, כשיהיה לך טוב, תשכח את זה ששילמת קודם, ואז תוכל לשאול את עצמך שטוב לך. פה פעם, טוב קורה, תסתכלו, רע קורה, רע קורה, כאשר הרע לך, ואתה שוכח את הטוב שקיבל, ואתה שוכח שזה תשלום על הטוב. מצד שני, טוב קורה, כשאתה מקבל משהו, ואתה שוכח ששילמת עליו קודם, ואתה אוהב לקבל בחינם. בדיוק הפוך. טוב, רע זה כאשר אתה רע לך, ואתה שוכח שזה תשלום על הטוב, וטוב זה כאשר אתה מקבל משהו ואתה שוכח ששילמת עליו קודם ברע. זאת אומרת, הטוב תלוי בזה שאתה תרצה בחינם ושתשכח ששילמת קודם. למה? כי אם אתה טיפוש שאוהב לשלם לכל דבר, אז שיהיה לך טוב, תגיד, רגע, איפה שילמתי? רגע, שילמת את זה כבר? רגע, שילמתי? שילמתי? אז אתה לא נהנה מה אוכל, רגע, בודק מה שילמת, שם את החשבון עד הצלחת. שילמתי אוכל, שילמתי אוכל. זה המודל. אבל זה המודל כדי לא להרגיש רע. כדי להפחית את העוצמות. נכון, ומה עכשיו אתה צריך, אתה לא עובד לך מהחשבון, נזרוק את החשבון, לא שילמת, הארוחה הזאת בחינם, תחשוב שזה בחינם. כן. זה אני. רגע, זה בדיוק הפוך. אני מסביר משהו, אם בן אדם ילך על המודל שאומר, אין בעיה, אני כל טוב הוא תשלום על רע, רע או תשלום על טוב, אז בסוף, אז לכאורה, זה לא, סבבה, לא נכון, לא יהיה לו גם סבבה, לא יהיה לו טוב ולא רע. הוא אומר, תשכח כשטוב לך, תשכח לזה, וכשבסדר, תזכור שאתה... נכון, okay. אז זה... זה אז מה המודל האולטימטיבי כביכול? תקשיב, כשרע לך, תתחבר למקום בתוכך שמוכן לשלם. כשטוב לך, תתחבר למקום בתוכך שאומר, וואלה, עזוב, זה לא שילמתי בכלל, זה בחינם. עכשיו אני אספר לכם סיפור של רבי נחמן, סיפור. ואחר כך, כל מה שדיברנו עד עכשיו, היה צריך להיות ברור לפני שהתחלנו לדבר. כי אני כשהתחלתי את השיחה, רציתי שמפה נתקדם בכלל למה שרציתי להגיד מלכתחילה. אני אשכח. יש סיפור. איפה זה הסיפור? מי יודע איזה סיפור אני הולך לספר? סיפור שכבר סופר. אני יודע שזה סיפור של רבי נחמן. סיפור שסופר. אני יכולה לשאול עוד שאלה לפני? כן, כן. חברים. אפשר בבקשה שקט? אתה אומר שהנקודה בעצם לצאת מהשכל זה לראות את ההיפוך בו זמנית. אם כשאת חושבת משהו, תוך כדי שאת חושבת, תזכרי את ההפך שלו, אז לא תודה. אז זה הנקודה שאני יכולה לצאת מההפך. ואז אתה אומר בעצם זה כלום, אבל אני רואה את הגם וגם, אני לא רואה את הכלום. אתה מבין מה אני אומרת? אז אני לא יודע איך אתה עובר מכלום מדם וגם לכלום. הבנתי, יפה. יש, אז יש דבר שנקרא גם וגם, יש דבר שנקרא גם רק וגם רק. מה זה אומר? יש בן אדם שאומר, אני רואה שזה גם טוב וגם רע. יש בן אדם שאומר, אני רואה שזה רק טוב ורק רע. אוקיי. את רואה שזה גם טוב וגם רע, לא שזה רק טוב ורק רע. זה לראות ההיפוך. את רואה היפוכים, אבל לא בצורה מוחלטת. כאילו, רואה את ההיפוך, אבל את לא... כן, בדיוק, את רואה הפכים, את לא רואה שזה... בדיוק, שהכל זה רק טוב, הכל זה רק רע, את לא רואה את זה. נכון, את זה אני לא רואה. את זה צריך לראות בזמנית? כן, את צריכה לראות שזה רק טוב ושזה רק רע. את צריכה לראות שכל הדברים הטובים יראו לך כרעים, ושכל הדברים הרעים יראו לך גם כטובים. את רואה בדבר שיש בו גם טוב וגם רע. את לא רואה שהטוב עצמו, אבל את לא רואה שהטוב עצמו הוא גם רע, ושהרע עצמו גם טוב. כמו מה שאמרנו. קיצור מסופר ככה, סיפר רבנו, וזה קשור גם לגבי מה שדיברנו אתמול, כן. לגבי הנושא של בחירה חופשית ולעבוד. סיפר רבנו לעניין שטות העולם הזה, שכל בני העולם עובדים ומשתדלים בשביל פרנסתם. כל בני אדם בעולם עובדים ומשתדלים, שאין להם פרנסה.
ונדמה להם שרק מחמת השתדלותם הם חיים וקיימים. בן אדם בטוח שהוא חי וקיים זה בזכות שהוא עובד. ובאמת מקבלים פרנסתם רק מידו רחבה יתברך. באמת הסיבה שאתה חי ויש לך כסף בבנק, או זה שיש לך מה לאכול, זה בכלל כאלוהים החליט לתת לך מתנת חינם בכלל. זה בכלל מתנת חינם, אתה בכלל לא עבדת על זה. מה אתה חושב? זה בזכות זה שעבדת? מה הקשר? אז מה הסיפור שמסופר? תאר לעצמך שאתה עובד, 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 נותנים לך משכורת ורושמים למעלה מתנה. מה המתנה? איזה מתנה? עבדתי קשור לך, לא קשור בכלל. זכות לצהל, זה זכות וגם חובה. כמו שאתה, כאילו, הגיוס לצהל, זה זכות וגם חובה. אני צריך לשלם על הזכות הזאת. לא, אבל תסתכל, בכל מקרה ככה, מסופר ככה. פעם דרו בבניין אחד שני עשירים. מה בבניין שני עשירים? אחד קמצן גדול ואחד בעל מכניס אורחים ובעל צדקה גדול. אותו בניין, שני עשירים, אחד הכי נדבן, אחד הכי קמצן. פעם בא אני אחד אל הקמצן וביקש ממנו נדבה עבור כדי שיוכל לשבור את רעבונו. אחד אני בא, היה מת מרעב, דפק בדלת, הגיע לקמצן, אמר לו, תעשה טובה, תן לי אוכל, מת מרעב, חייב לאכול משהו. אמר לו העשיר, הנה, אין בעיה, הנה יש לי עצים שצריך לחותכם לחתיכות קטנות. ובכן עבוד אצלי ואתן לך אחר כך לאכול עבור עבודתך. אין בעיה, יש לי פה בחצר, אתה רוצה אוכל? אין בעיה, אין ארוחות חינם. בבקשה, לך פה בחוץ, יש פה חצר, תחטוף עצים, צריך לחטוף את העצים, ואחר כך תבוא, אני אתן לך לאכול. בלית ברירה, עבד אצלו אני, עבודה מפרכת זו. מה ברירה, אתה חייב לאכול. הלך, עבד, חטב את העצים. כשסיים עבודתו, אחר כך סיים עבודתו. אמר לו העשיר, אז הוא בא לעשיר, אמר לו, אוקיי, אני רוצה לאכול. אמר לו השיר, תפנה לבית שכנו, שיפנה לבית שכנו העשיר הנדבן, השוכן בבניין, ושם יתנו לבקשה, אמר להם בעיה, יפה, טוב מאוד שעבדת, לך בבקשה לשם, שם יתנו לך לאכול, תגיד, לך לשם יתנו לך לאכול. הלך אני לתומו, לבית הכנסת הארוחים, כי סבר שהעשיר שעבד אצלו משלם עבור אכילתו. אז הוא בא, אמר, טוב, לפחות כאילו, אני בא, הרגיש, אמר, כן, אני רוצה זה ורוצה זה ורוצה זה, בא, הוא הרגיש כזה ביטחון, אמר, זה אני עבדתי, מה, זה לא בחינם, אני עבדתי והתאמצתי. למה הוא אמר, זה תשלום על מה שעבדתי קודם. ותכף בהיכנסו קיבלו העשיר בעל הצדקה בכבוד גדול ונתן לו לאכול כדרכו, כי הוא בכל מקרה היה מקבל אוכל. באמצע האכילה, שמע המכניס אורחים איך שהעני מתענח, ואומר, אני עבדתי יום קשה. שאלו המכניס אורח על איזה כבוד, אתה אומר לו, תגיד, מה המקצוע שלך? מה אתה אומר שעבדת כל כך קשה? וסיפר לו כל המעשה שעבד אצל השכן ושלחו תמורת עבודתו לאכול כאן. נענה לו המכניס אורח ואמר לו, רבי יהודי, עבדת בחינם ואתה אוכל בחינם. אין קשר בכלל, אתה עבדת כי עבדת ואתה אוכל כי אתה אוכל, זה לא קשור אחד לשני. עכשיו, יש בהמשך, שבספר הספציפי הזה אין את זה, אז רבי נחמן אמר ככה, אתה אוכל בזכות החסדים של אלוהים, ואתה עובד כי יש לך עוונות, אין קשר בין הדברים. מה זה, יש לך הרבה עוונות? זאת אומרת שאני עובד קשה? הרבה מאוד, קצת. עכשיו בספר ליקוטי מורן מוסבר הסיפור, כי אם היית יותר בשכל, יותר גדול, אז לא היית חווה את העבודה כמאמץ. היית נהנה מעצם העבודה, או משהו מעין זה, ואז היית רואה שהכל זה בחינם, וזה קשור למה שדיברנו כשדיברנו, שכל דבר הוא בפני עצמו, אתה עובד כי אתה עובד, אתה אוכל כי אתה אוכל, לא בהכרח שיש קשר בין האירועים. עכשיו, אחרי שהבנו... בוא, אתה יכול לחדד את הקטע הזה? מה? לחדד. את מה? את הקטע כאילו שכאילו... הבנתי את הרעיון שכאילו אתה עובד, אתה עובד, ואתה כאילו מקבל כסף על זה כי אתה מקבל כסף. כאילו... הרעיון הוא כזה. המציאות קיימת בכל מקרה, בלי שתתאמץ. עכשיו, אם היית חווה את עצמך כשלוחה של המציאות, לא היית מתאמץ יותר בכלל, לא היית חווה מאמץ. אתה כאילו חווה, נגיד שאתה מרים את ה... נגיד לדוגמה, נגיד אתה ברכבת, יש היגיון ברכבת להרים את התיקים? רכבת לוקחת לך בכל מקרה, נכון? אבל אם כשהיית מרים את התיקים ברחוב, היית מרגיש שהמציאות מרימה אותך עם התיקים. אני מרים את התיקים? המציאות, אם אתה מתבטל כלפי המציאות, אתה לא עשית אף פעם שום דבר. המציאות עבדה דרכך, והמציאות אוכלת דרכך. אתה לא מתאמץ לא פה ולא פה, זה הכל בחינם בכלל. זאת אומרת, אני עשיתי. מי זה אני? זה המציאות עדה לי את הכוח. אבל אם אני כאילו פועל לפי המקום הזה... ולכן בגלל האבונות, בגלל האבונות אתה עובד. מה זה האבונות? האבונות זה אומר אני ואני ואני ואני. אוקיי, אם אתה חושב שאתה, אז לך, יש לך הרבה מאמץ. זאת אומרת, האבונות זה כאילו אם אני רוצה סתם דוגמה משהו, אז נקרא אבון. אבונות זה הגאווה. בעצם יש שהחלטת שאתה פה בעל ישות
פעם שאתה תתחיל להתאמץ. מה זה אבונות? עוד פעם, אסביר לך. אם אתה, לא הייתה לך גאווה בכלל, מה זאת אומרת לך גאווה? אתה מבחינתך, אתה כלום. אתה רוח כמו המציאות. נכון, אתה טיפה בים. אתה יכול להגיד, וואה, איזה קשה, כמה קילומטרים עשיתי היום? איזה קילומטרים? הרוח דחפה אותך לפה, דחפה אותך לשם. אתה לא היית פה אף פעם בכלל. אתה אומר, לא, מה אני לא הייתי פה? אני פה, ואני עשיתי, ויש לי רצונות, ויש לי העדפות, ויש לי זה, ויש לי שם. עכשיו, אתה יכול להגיד כן, אבל גם את זה המציאות עושה. השאלה אם אתה זוכר את זה, אם אתה זוכר שגם הרצונות שלך וזה, וזה המציאות עושה, המציאות עושה, מה קשור אליי בכלל? אתה אומר, אתה לא יודע מה קשור אליי, זה שלי, זה אני. אוקיי, אז אתה מתאמץ הרבה. מה שאתה משיך? כן, אני עושה קצת פסיכי, אחי. אני לא יודע איך אני... לא, כאן הבנו. עד לכאן הבנו? הבנו עד לכאן? יפה. עכשיו, מה היה מוסר הסכם מכל מה שדיברנו עד כאן? שאם אתה לא מוכן לשלם, אתה תסבול יותר, כי אתה שוכח בעצם שהרע הוא תשלום על טוב. ואם אתה כן מוכן לשלם, אז אתה לא תסבול, לא תרגיש רע, כי אתה אומר, אוקיי, הרע הוא תשלום על טוב. מצד שני, אם אתה מוכן לשלם, או אתה רוצה לשלם, אז אתה גם לא תרגיש, לא תרגיש טוב, אבל כזה מבסע, שילבתי על זה קודם. לבן זאת, אם אתה רוצה בחינם, אתה יכול להרגיש טוב, כי אתה אומר, וואלה, איזה כיף, היום קיבלתי בלי לשלם, או קיבלתי טוב בלי רע. שימו לב, שאני רוצה להרגיש טוב בלי רע, זה בעצם להגיד, אני רוצה לקבל בחינם. להגיד, אני רוצה להרגיש טוב בלי רע, אני רוצה טוב מושלם, אני רוצה רק טוב, אני רוצה... הרי כל הקונספט של הרוחניות, הרי ברוחניות זה, רוחניות ולאכול חינם זה די קשור. אפילו אנשים רוחנים שמבקשים עם כסף, הם מרגישים, מה הוא מבקש ממני כסף? צריך להיות בחינם. למה? מה השכל שבדבר? איך זה מתחבר? בסוף הכל מתחבר, אז זה מתחבר עכשיו מאוד זווית נוספת. כי אנשים רוחנים בעיקרון הם אנשים שסובלים יותר. למה סובלים יותר? כי הם חושבים, גם רוחנים בדרך כלל גם מלמדים אותך שהמציאות האמיתית היא רק טובה. אלוהים האמיתי הוא רק טוב. עכשיו, הקונספט של הרוחני זה שהמציאות היא רק טובה ואתה רק לא רואה את זה. למה? כי הוא רוצה שהמציאות תהיה רק טובה. למה? כי הוא אוכל חינם. זה הכל תלוי באותו דבר. הוא אוכל חינם. ולכן הוא רוצה שהמציאות תהיה רק טובה. כי אם הוא אומר לו, תקשיב, המציאות היא לא רק טובה, היא גם רעה. מה פתאום? דפקו אותי וזה. למה דפקו אותך? למה? תשלם, מה קרה? מה הבעיה? שים לב שזה הולך ביחד. המודל שאומר, המציאות היא רק טובה, אלוהים הוא רק טוב, הכל לטובה, הכל זה רק אהבה, אנחנו עוד לא רואים את זה, אוקיי? המודל הזה והמודל של אני רוצה בחינם באים ביחד. המודל של בוא נשתחרר מהסבל בא ביחד, כי אתה סובל יותר. כי ככל שאתה חושב שאלוהים הוא רק טוב, ככה במילה יותר רע לך. ואז ככל שרע לך יותר, אז אתה כאילו מנסה לנחם את עצמך, להגיד לו, זה רק טוב, אתה מנסה להשתחרר מהסבל. מי מנסה להשתחרר מהסבל? ההוא שסובל, ההוא שלא סובל. אומר, למה להשתחרר מהסבל? תשחק, יש משחק. ההוא שסובל מהסבל, אומר, בוא נשתחרר ממנו. לכן גם אנשים רוחניים הם צמחונים. הרבה פעמים, למה? כי הצמחונות זה כאילו לחסוך בסבל. אם אפשר לחסוך בסבל, למה לא לחסוך בסבל? אבל מה הם שכחו? הם שכחו שהסבל אתה מקבל בתמורה גם עושר. לכן הרוחנים הם גם חוסכים בסבל של צמחונות וטבעונות. מצד שני, הם גם כן פחות נהנים, כי הם גם פחות מבלים. זה הכל ביחד. זה אותו תפיסה שהולכת ביחד. אתה פחות... זה אותו... זה כאילו הכל מתחבר עכשיו. אבל יש סבל שאתה מוכן... זאת אומרת ככה, הוא צמחוני, כי הוא חוסך בסבל. הוא לא מבין מה טוב בסבל, הוא לא רואה שעל הסבל הזה הוא מקבל בתמורה. מצד שני, הוא גם פחות נהנה מהחיים, כי הוא פחות מתרגש, הוא פחות פה, פחות שם. אבל זה לא נכון שכאילו... לא אוכל בשר? מה זה פחות? לא, אני לא דיברתי שהוא נהנה פחות מאכילת בשר. הוא פחות נהנה בחיים באופן כללי. כי הוא לא אוכל בשר? הוא פחות נהנה... לא, באופן כללי הוא פחות נהנה מכסף, פחות נהנה ממין, פחות נהנה מאוכל, פחות נהנה מזה. הוא לא צריך את הדברים האלה. אבל הוא גם נהנה מהם. אבל הוא פחות סובל גם. אז הוא פחות סובל, פחות נהנה. סבבה, אני רק הראיתי, סבבה. אבל מה לעשות שבאופן כללי... אוקיי, אז הוא יוצא מהמשחק. אין בעיה, סבבה, יוצא מהמשחק, אבל... בן אדם רוחני, בעיקרון, אם היה לו אומץ להתאבד, הוא היה מתאבד. בעיקרון. למה? נכון. למה? כי אם המודל שלך אומר שצריך לצאת מהמשחק, אז תתאבד. לצורך העניין. אם אתה מנסה לחסוך בסבל, אז הכי טוב לחסוך בסבל זה להתאבד. לא בהכרח שזה היה עוזר, כי אולי אתה קיים אחר כך וכו' וכו', אבל בעיקרון, כמודל, אם אתה אומר, אם אפשר לחסוך בסבל, למה לא לחסוך? אז אתם לא חייבים כלום, אתה גם יכול להפסיק לאכול, וגם תחסוך את הסבל של ה-50 שנה הבאות. תסבול 3 ימים וחסך את הסבל של 30 שנה. אבל יש תפקיד לסבל. אני יכול. וגם הרוחנים אומרים את זה. השאלה אם אתה חושב שיש לו תפקיד במובן
שאתה חושב שיש לו תפקיד מספיק חשוב בשביל שאתה תגייס אותו לארגון. יש אחד שאומר, תראה, יש תפקיד, אם הוא כבר פה שישאר, יש אחד שאומר, לא, לא, יש תפקיד, יש לנו משרה חסרה, אנחנו צריכים עוד סבל. כן. השאלה, האם אתה מוכן גם, האם אתה מספיק אוהב את הסבל כדי ליצור אותו באופן מודע גם כשאתה יכול לחסוך אותו? כי אם כן, אז אתה לא חייב להיות צמחוני לדוגמה, אתה יכול לחסוך אותו. יש הסדים. סבבה, אני מסכים איתך, אבל הם נלחמים בו מטעון, הם דתיים. אם אתה צמצם את הסבל, הם כאילו בקטע של דת כזאת, כאילו אסור ליצור סבל. אסור ליצור סבל, אסור לכעוס, אסור לסבול. למה? מה אתה נגד הסבל? הסבל זה חלק מהעולם, זה חלק שלם מהעולם, זה סבל, בלי הסבל אין את הטוב. אחרי שהסברנו את כל הסיפור הזה... יש מצב שאני יכול לסבול, אני יכול לקבל את הסבל, מה הבעיה שאני סובל? לא בסדר? עד שזה ישתנה. לא, אני אומר, לא מה הבעיה. תמצא מה טוב בזה. תמצא מה טוב בזה. תגיד איזה כיף, זה כי הסבל. לא, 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 אני לא רואה את זה, הוא עושה משהו אחר. אני סובל, חם לי, ואני יודע שאני סובל, ואני מחיה עם זה בשלום. בשלום הוא נהנה מזה. אם היית יכול לסבול פחות, היית רוצה לסבול יותר? תגיד לי כמה אני עובד, צריך להעביר כסף. אם היית יכול לסבול פחות, היית אומר, לא, אם היית יכול לסבול פחות, היית אומר, אני היום לא סבלתי עדיין, צריך לסבול, מה זה לסבול פחות? תן לסבול יותר. אבל כמה זה דוגמה, איך אני אענה אחר כך? נגיד, בסדר? בוא נגיד שעכשיו אני רוצה לעשות דיאטה, והדרך היחידה לעשות דיאטה זה שתי דברים. לאכול פחות וספורט. לא אוהב לאכול פחות, ולא אוהב ספורט. ולא מוכן לשלם את המחיר, ועדיין רוצה לאכול. אבל לא, עכשיו אני אומר, אני רוצה לעשות דיאטה, ואני יודע שמזה אני צריך לסבול. ואם זה יש לי כאילו... אתה שמעת מה אני שאלתי? שמעת. כמודל, אם לא סבלת מספיק, זה עושה לך רע? לא. יפה. ואם לא נהנית מספיק, עושה לך רע? קצת יותר, כן. יפה. זה מה שאני אומר, אתה אוהב בחינם. זאת אומרת, אני רוצה יותר טוב, מרע. זה מה שאמרתי. זה מה שאמרתי, בדיוק. אתה כזה עוד מטש, שאתה אוכל, אתה אומר, תוסיפו עוד לצלחת. כשמשלם, אתה אומר, תנו לי הנחה. בעיקרון. כן. אתה הולך לאירוע, אתה מארגן לעצמך אירוע, אתה רוצה את האוכל הכי טוב. אם אין בעיה, עכשיו זה עולה איזה סכום כזה, אתה אומר, מה הסכום, אין הנחה, אין זה, אומרים לך, אין בעיה, נעשה לך הנחה, גם נעשה אוכל פחות טוב. לא, מה פתאום פחות טוב? מה ההבדל? אבל יש דברים שכאילו שבשבילי אני מוכרח לסבול בהם, ממש, אני עובד. אני לא עובד בגלל זה. מוכרח לסבול. לא נכון, אתה יכול להגיד, אתה יכול לוותר על הרצון, אתה לא צריך יותר לעבוד. בסדר, אבל אני... אם תגיד, אני מוכן לא ליהנות מאוכל, לא ליהנות מכבוד, לא ליהנות מזה, אתה לא צריך לעבוד יותר, תהיה הומלס, לא צריך לעבוד. אני, יש לי רצון חזק, דוגמה, להרוויח כסף X בחודש. אני צריך לתת לעבוד, לצאת לעבוד, זה לא הכי נעים לי בעולם, אני משלם את המחיר. נכון. אבל אני לא מאמלל את עצמי, איזה מסכן אני, איזה אומלל אני. בוא נמשיך, בוא נמשיך. אבל גם כשאתה מאושר, גם כשאתה מאושר, אתה לא אובר מאושר. אתה לא יוצא מגדריכה גם כשאתה מאושר. כן, נגיד זה כן. טוב, עכשיו בוא נתקדם. אחרי שהבנו את כל מה שהבנו, עכשיו אני טוען טענה הפוכה. הסיבה שבן אדם סובל בחיים היא רק בגלל שהוא מוכן לשלם. שימו לב, הסיבה שבן אדם סובל בחיים היא בגלל שהוא מוכן לשלם. היא רק בגלל שהוא מוכן לשלם. אם בן אדם אומר, אני לא מוכן לשלם, אולי סובל בכלל בחיים. כל הסבל של הבן אדם בחיים נובע מכך שהוא מוכן לשלם על דברים. אם היה בן אדם שאומר, אני לא מוכן לשלם, אולי סובל בכלל. אני יכול להבין אם אתה לא מוכן לשלם. וכל הטוב שיש לבן אדם בחיים, זה רק בגלל שהוא לא מוכן לשלם. כל הטוב שיש לבן אדם בחיים, זה רק בגלל שהוא לא מוכן לשלם. מי שמוכן לשלם, סובל. אתה רוצה לא לסבול? מהיום אתה לא משלם יותר על כלום. מה שלא בחינם אתה לא לוקח. נוסחה איך לא לסבול. נוסחה ראשונה אומרת, מהיום אתה לא לוקח יותר שום דבר בחינם. בן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול, תקשיב, מהיום, כל פעם שנותנים לך משהו, תגיד תודה, כל פעם שאתה מקבל משהו, תשלם על זה. אין בחינם, אתה נושם ברחוב אוויר, תבדוק איך אתה יכול לשלם על זה, טיטה עצים, לא יודע מה, משהו תן בתמורה. אוקיי? כן, כן, קיבלת אוויר, העצים נתנו לך, טיטה עצים, מה הסיפור? תשמור על איכות הסביבה, משהו, כן, תתאמץ, מה, אוויר בחינם, אתה רוצה אוויר נקי בחינם? תעשי את זה.
עכשיו אני אומר הפוך. זה מה שעושים מוחמד גם. אבל אני אומר הפוך, אני אומר הפוך. אני אומר ככה, הסיבה שמי שרוצה לא לסבול, צריך להפסיק לשלם. אתה אומר כזה דבר, מה שלא בחינם אני לא לוקח. אוויר בחינם לוקח, מים בחינם לוקח, דגים, לא יודע, חצי בחינם, עשבים בחינם לוקח. מה שעולה כסף לא לוקח, לא מוכן להתאמץ בכלל. אני אומר, הסיבה שמאדם שובל בחיים, זה רק בגלל שהוא מוכן לשלם. מי שלא יהיה מוכן לשלם, לא יסבול יותר. למה? מה הגיע? נכון? כי אם אני רוצה כסף, אז אני מוכן לשלם את הסבל. אם אני לא מוכן לשלם את הסבל, אז אני מוכן את הכסף. כי אתה תורם למשחק. אם אני, כדי להרוויח את הכסף שלי, צריך לתרום. רגע, על איזה שאלה אתה עונה? אני לא מוכן לשלם. כן, מי שלא מוכן לשלם לא יסבול. נכון? כי אם אני רוצה כסף, והמחיר שלו זה לשלם סבל, נכון? אז אם אני לא מוכן לשלם סבל, לא יסבול. אבל אתה, מה, איך לא תסבול? אני בסדר. אם עכשיו נגיד שורפים לך את הבית, נגיד באת בבוקר, בוא נלך לדוגמה הראשונה, באת בבוקר, הבית שרוף. Okay. אני אומר שאם היית אומר, אני לא מוכן לשלם על שום דבר, לא היית רע, לא היה לך רע מזה ששורפים את הבית. נכון. כי אם אני רוצה שאני טוב. אתה אמרתי? כן. נגיד שיש בן אדם שמתרגל, מרגיל את עצמו, אני לא משלם על כלום. יום אחד הוא קם בבוקר, רואה שרפו לו את הבית, לא אכפת לו? אז אם יהיה אכפת לו, אז הוא ישלם את המחיר של הסבל. מה? אם יהיה אכפת לו, הוא ישלם את המחיר של הצער. הוא קם בבוקר, ראה הבית שרוף. לא אכפת לו כי הוא לא מוכן לשלם. ואני מחשב, אם אתה כבן אדם תגיד, אני לא מוכן לשלם, אם תקום בבוקר הבית שרוף, לא יהיה לך. למה? אני בעוד 20 דקות יגידו שאני לא רוצה לשלם. יהיה לך... אני יודעת, אתה רואה שאתה רואה בכיוון אחר. אבל אתה שובר את המודל בעצם. הוא ייקח את זה בקלות בגלל שהוא יגיד, המציאות לקחה. מה קשור? מה קשור זה שהוא לא רוצה לשלם? מה קשור זה שהוא לא מוכן... לא, הוא רוצה לקבל בלי לשלם, עוד יותר גרוע. אתה צריך לרצות לקבל בלי לשלם. אז בבוא זמני... מבין... אם יצטרף חובת לא אכפת לך. אז אתה בו זמנית... טוב, אני אסביר לכם משהו. אתה בו זמנית התשובה... מבין שגם המציאות ככה. התשובה פה... המציאות התשובה פה... ודרך אגב, גם את מה שאני עכשיו הולך להסביר, גם את זה כבר הסברתי קודם. אפילו לפני כמה ימים בסך הכל. אבל זה היה לפני כמה ימים! לא תגיד לי, לפני 30 שנה בטייטל אחר. עם אותו טייטל, עם אותו כותרת, עם אותו נושא שיחה אפילו. אפילו אותו נושא שיחה זה היה. לא תגיד לי, זה היה בדרך אגב בנושא אחר. זה היה באותו נושא שיחה. אם התלמידים שלך יבינו, איך תתאמץ להסביר? איך תתאמץ, צריך תהנה מלהסביר. הוא אומר לי, אם תסבול פה, איך תסבול שם? לא, אם תסבול פה, איך תהנה שם? נכון, זה המשחק. זה המשחק. אוקיי, אז אני אומר כזה דבר. התשובה פה זה בהפוך על הפוך, כי אם היית אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, תקשיבו טוב טוב, ואני אלך איתכם יותר עמוק. הסיבה שבן אדם רע לו בחיים, זה רק בגלל שהוא לא רוצה להרגיש רק טוב. אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להרגיש רק טוב, לא תרגיש רע בכלל. אתה רוצה להרגיש רק טוב, יפה, מהיום אתה אומר, כל בוקר אתה קם, אתה אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב. אם אתה, הסיבה שאדם רע לו, זה הוא אומר, אני מוכן להרגיש גם רע, רוצה להרגיש גם רע. מה הקשר? אני מסביר כזה דבר. בחיים פה, אין ארוחות חינם נקודה. טוב זה תמורת רע, רע זה תמורת טוב. עכשיו, אם אדם מגיד, אני רוצה להרגיש רק טוב, הוא פשוט, פשוט המשחק לא יתאים לו. הוא לא ישחק את המשחק, ואז הוא להרגיש רע. נכון. הסיבה שבן אדם רע לו, זה בגלל שהוא מוכן ורוצה להרגיש גם רע. הוא רק מעמיד פנים שהוא לא רוצה להרגיש גם רע. אבל אם היית אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, אם אתה באמת רוצה את זה, באותו שנייה, אתה לא יכול, המשחק הזה נגמר. אולי יהיה משחק חדש, אבל זה נגמר, כי אתה והמשחק לא מתאימים. מה המסקנה? אם רע לך, זה רק בגלל שאתה לא רוצה להרגיש רק טוב. מה, אני לא רוצה להרגיש רק טוב? כן, אתה לא רוצה להרגיש רק טוב, כי אם היית רוצה להרגיש רק טוב, אז החיים האלה אין להם שום משמעות עבורך. אם בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש אך ורק טוב בלב שלם, באותו רגע, כל דבר טוב שנותנים לו, אז הוא כבר לא רוצה לקחת את זה יותר. הוא אומר, עזוב, זה לא עושה, לא רק טוב, יש בזה גם רע, לא לוקח את זה. אז במילה, הוא לא מרגיש יותר רע. אתה זוכר שגם איתך דיברתי על זה? כן. אני מסביר כזה דבר. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, במילה
שום דבר כבר לא יכול יותר לעשות לך טוב. למה? כי כל דבר טוב יש בו גם רע. אז ממילא לא רע לך יותר. כדי להרגיש רע, אתה צריך לרצות טוב. כן. אבל אם אתה רוצה רק טוב, אתה לא יכול לדמיין שום דבר טוב, כי אין דבר שהוא רק טוב. אם אתה רוצה להרגיש רק טוב, ואין שום דבר שהוא רק טוב, אמנם אתה לא יכול לרצות שום דבר. אם אתה לא יכול לרצות שום דבר, אז לא יכול להיות לך רע. אם בן אדם אומר, אני רוצה להרגיש רק טוב, אוקיי, אחרי שנייה אומרים לו, אוקיי, יש משהו ספציפי שאתה רוצה? אבל זה תאורטית אפשרי. אתה רוצה כלום, כי אין משהו שהוא רק טוב. מעשי, אפשר לעשות כזה דבר? יש משהו שהוא רק טוב? יש משהו שהוא רק טוב? לפי המודל הראשוני, לא? אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם נגיד מרביצים לו. כן. הוא רע לך? כן, למה? כי אתה רוצה שלא ירביצו לך. אוקיי, עכשיו אם אתה רוצה להרגיש רק טוב, כשלא מרביצים לך, זה יותר טוב מאשר שמרביצים לך? לא. כי בשניהם לא רק טוב. אז אם אתה רוצה להרגיש רק טוב, אז כשלא מרביצים לך, זה גם לא טוב. אז מה אכפת לך שמרביצים לך? אני רוצה, אז אני כזה...